אני גר בדירה של אקים. בבוקר אני קם, אוכל ארוחת בוקר, קלילה, אחר כך הולך לעבודה. עכשיו שסודרו לי מקום עבודה בבית דפוס, אני קם בכל בוקר עם חיוך רחב. אני מגיע לעבודה, אני פוגש חברים, מתייחסים אליי בצורה נעימה, עדינה. לעבוד בחוץ זה נותן הרגשה שבן אדם יודע מה הוא עושה בחיים, הוא נותן מה שהוא יכול לתת. עכשיו שאני גר בדירה בחוץ, אני מרגיש שאני יותר עצמאי. זה חלק שאני מאוד חזק בו. אני משתלט על כל דבר ודבר. אם זה כביסות, אם זה שטיפה. אני מרגיש שאני משולב בקהילה, כמו בן אדם רגיל. אני הולך לחוג שחייה, ואני גם השתתפתי באליפות העולם. כשאני שוחה, זה נותן לי יותר התחזקות בשרירים. אני לומד במכללת אחווה בשביל לקבל תעודה לשנה א'. אני לומד באחווה לכל מיני אינטליגנציות. יש לי חברים שמשרתים בצבא. הצבא נותן לנו גאווה, כבוד למדינה. חלק מהחברים שלי בסנגור עצמי. הולכים לכנסת והם שומרים על זכויותינו. פה זה משפחה. פה אקים בשבילי זה משפחה. הם נותנים את כל האהבה, הם נותנים את כל התשומת לב שלהם אליי, ואני מרגיש את זה.